בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 4/8/26, אני עם תת-אלוף בדימוס שלום בן משה בביתו שבראש העין. שלום, איש גולני, נלחם במלחמה במסגרת פלוגת ד' של גדוד 890 בגזרת אבו רודז נגד הקומנדו המצרי. השתתף במבצע אנטבה ובהמשך דרכו בצבא שימש כקצין משטרה צבאי ראשי וקצין חינוך ראשי. שימש פעמיים כראש עיריית ראש העין. שלום, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. בוקר טוב, שלום בן משה. נולדתי בתימן, אני יליד 1948 להוריי, אבי מורי זכריה משה ואמי רינה משה, ייבדו כולם זכרם לברכה. אז תגיד, ייבדו לחיים ארוכים. כן. בוא נתקן את זה, תקן את זה. אוקיי. מה אבא ואמא עשו בתימן? אבא שלי בתימן היה חייט. בתימן, כפי שאתם יודעים, היהודים אסור להם לעסוק בשום עבודות אחרות, וגם לא חקלאים, כי הם אסור להם. אז הם עסקו בעבודות, חלקם היו נגרים, חלקם היו חייטים, חלקם עבדו בעבודות שונות וצורפים, כל עבודות שיהודים מותר להם לעבוד. אבי היה חייט, והוא בעצם תפר נודות של מים לערבים, ותפר להם את החגורים שלהם, לחיילים שלהם, ותפר גם דברים נוספים. היה מאוד אהוד ומאוד מקובל. ואמי עקרת בית. מאיזה עיר זה היה? אתה יודע? זה בעיר שקוראים לה את'יין. אני אגב עליתי עליה בגוגל ארת, ראיתי את הבתים. היא נמצאת כ-20 דקות נסיעה מעיר הבירה סנעה דרומה, בהליכה של יום אחד. הולכים סנעה. הוריי גרו בתוך כפר שבעצם היה כפר ערבי, שגרו בו יהודים וערבים בשכנות, בית אחד יהודי, בית אחד ערבי, ומערכת היחסים איתם הייתה מערכת יחסים טובה מאוד, באמת הייתה טובה מאוד. אמי הייתה עקרת בית, נולדה לי אחות הראשונה, שלצערי הרב, כעבור שנתיים היא נפטרה, כי בתימן לא היה רופאים ולא אחיות ולא קופת חולים ולא תרופות, שום דבר לא היה. אתה חולה, יש לך חום, אם אתה מחזיק מעמד אחרי החום נשארת בחיים, אם לא אתה מת. זה נכון לילדים, זה נכון למבוגרים. וכשיש איזה מחלת אבעבועות, רוח, אז כל מי שנמצא שם חולה באבעבועות רוח, אין לו תרופות, חום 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 ומת, או חום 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 וחי. ככה זה היה. אבי למשל חלה במחלת אבעבועות רוח, והיה במשך שבועיים. אחת התרופות שהיו מקובלות, היו קוברים אותם באדמה, שמים עליהם חול, ואם אחרי זה הם שורדים, אז נשארים להם פצעים בפנים, אחר קטעים כאלה. כמובן אבי היה בעל קורא, היה תלמיד חכם גם בצעירותו. החיים וההוויה בתימן היה עבודה, בית כנסת, חתונות ושירה, ומרוצים מהחיים ומחכים מתי עולים לארץ. לא בונים, אין עתיד שם, לא בונים עתיד ולא חוסכים כי אין מה לחסוך ואין בנקים ואין שום דבר. מחכים מתי לעלות לארץ ישראל. זה התפילה שלהם כל בוקר, כל צהריים, 3 פעמים בשבוע, וביום מתפללים עולים לארץ ישראל.
את כל זה אתה יודע מסיפורים של אבא. ודאי, סיפורים של אבא. למה הפרויקט הזה חשוב? כן. זה מורשת. ודאי, מסיפורים של אבא, מסיפורים של חברים של אבא. אבי היה פעם אחת בחודש וחצי הולך ברגל לסנאה, לתת להם כל מיני מוצרים שהוא תפר, מוסר אותם שם לחייטים היהודים, הם מוכרים את זה, נותנים לו כסף, הוא חוזר לזה בכסף. בכסף הזה קונה מצרכים, וקונה גם פעם אחת בכמה זמן פרה עלתה אז גרוש זה המון כסף היה, המון כסף. ובמהלך הימים שהיו שם, הערבים היו משלמים להם או בכסף או בשווה כסף. שווה כסף זה חיטה, שעורה, צימוקים, עדשים, מה שצריך לבית. כפי שאמרתי, היחסים היו באמת טובים. כשהיו סכסוכים בין יהודים לבין ערבים, היו מעט סכסוכים, מעט מאוד, לפי הסיפורים. היו מגיעים למושל המחוזי, היה מושל המחוז, שהיה כפוף ישירות לאימאם שישב בסנה, ואם העניין הזה לא מגיע לכדי הסדרה, עולים לסנה. בעיר הבירה היה יהודי שהיה סוג של עורך דין, היה מייצג את המשפחה מול המסוכסכים, והאימאם היה מחליט, משהו מחליט, נגמר העניין. והמושל המחוז היה שומר על היהודים, היהודים בתימן קראו להם ذمי זה בן חסות. כל יהודי משלם כל שנה מס גולגולת, שהכסף הזה הולך למושל המחוז, מושל המחוז זה חלק מהיהודים מעביר לאוצר של האימאם בתימן. והנה הגיע הזמן, כל מה שאני אומר לכם זה סיפורים, אני לא... הייתה מלחמת השחרור, והיהודים שמעו מה קורה, היו מגיעים כל מיני ידיעות כאלה ואחרות, שאפשר לעלות לארץ. אבי שהיה המנהיג של הכפר, אמר לכמה משפחות, אנחנו עולים לארץ. ולא כולם הסכימו לעלות, עוד לא היה אישור רשמי, אבל אבי היה חלוץ מחנה. כמה משפחות התארגנו, הלכו ברגל, שכרו משאית, והלכו וחנו בהמתנה לקבל אישור להגיע לעדן. המחנה שהיה אמור לקלוט אותם קראו לו חשד, חטא שין א' ד', שהיה קרוב לעדן. המתינו שם חצי שנה, לא קיבלו אישור, ואז הוא נאלץ לחזור חזרה, וכעבור חצי שנה אמרו להם עכשיו אפשר לעלות. האימאם נתן אישור לעלות, הגיע לאיזה הסדר כזה או אחר, שקט, כי הערבים לא כל כך אהבו את זה. הפלסטינים ששמעו שיהודים מאפשרים ליהודים לעלות לארץ עשו קשיים רבים מאוד, והתארגנו כולם בלי יוצא מן הכלל, השאירו הכל שם, את כל מה שהיה להם שם, רק מה שיכלו לקבל כסף לקחו איתם והלכו ברגל עד זמן מקום מסוים, בערך יומיים שלושה. אחר כך שכרו מסעיות שהסיעו אותם, והם נסעו במסעית עד שהגיעו למקום. לצערה הרב של אמי, שהייתה כבר יתומה כי אביה נפטר, פה אני פותח סוגריים, המשפחה של אמי הייתה משפחה עשירה מאוד, כי היא עסקה בעצם בייצור של אבק שריפה. מי שהתמחה בזה ידע שבמקום מסוים יש סוג של אדמה שמערבים אותה עם אדמה נוספת,
והופכים את זה לאבק שרפה. אז המשפחה של אבי, לדורותיהם, כולל סבי, אבא שלי, אמא שלי, היה בקיא בזה, והערבים היו מזמינים ממנו אבק שרפה לכדורים שלהם, לחתונות, לציד. באחת הפעמים שפנו לסבי לייצר להם אבק שרפה, אמר להם, אבל עכשיו האבק שרפה עוד רטוב, עוד לא התייבש. מוכרחים, יש חתונה, למחרת ביום שישי חתונה צריך לירות. כפי שאתם יודעים, הערבים יורים בלית ברירה, הוא שם את האבק השרפה הזה בתוך איזה מגש כזה גדול, שעשוי מנחושת, ופיזר את האבק השרפה הזה ושם אותו על התנור, כדי שהוא יתייבש מהר. ולצערנו הרב, הוא היה מפזר אותו. האח של אמי שהיה גדול ממנה ב6 שנים, הוא גם כן הגיע לארץ, אומר לאביו, תראה, אני רואה פה, יש, בתימנית, לא חשוב המילה, יש ניצוצות. לא הספיק להגיד זה, וכמובן הכל התלהב, והוא נשרף, כל הגוף שלו, כל הפנים שלו, והוא מת. האח של אמא שלי נפצע בעיניים שלו, ונרפא לימים. יש נקודה חשובה שרציתי לספר לכם, שכשהסבא שלי, האבא של אמא שלי נפטר, למעשה הם נשארו שניהם יתומים בבית. אבי, אמי ודודי, אח שלה. הם עברו לביתם, כי אמם התחתנה עם מישהו אחר מהכפר, בן משפחה, והם נשארו בבית, היה להם בית אבן, למעלה חדרים, והיה להם מחסנים של אוכל, ולמטה כמובן, כפי שהיה מקובל, גם בכפרים הערבים פה בארץ. היו שם עזים, פרה וכו' וכו'. והם התפרנסו, שניהם. היו הולכים לעבוד שניהם. עובדים, מקבלים חיטה שעורה, שמים במחסן. ככה עד שהם התחתנו. ההורים שלי התחתנו בתימן, וגם דודי התחתן בתימן. הגענו לחשד, למחנה העולים. שם קיבלו אותנו, הכל כמובן לפי הסיפורים. והמתנו למטוסים, ועלינו על המטוסים, היה קשה מאוד שם, היה בחשד. זאת מושבה בריטית, אבל היו שם הרבה יהודים. ומחנה עולים שהפעילו אותו הג'וינט. עלינו למטוסים, והגענו לארץ. המשפחה שלנו, של אבי, התפצלה. אבי אמר, אני רוצה לעלות לירושלים. וחלק המשפחה האחר עלו לפה, לראש העין. ראש העין למעשה היה מבנה, מחנה בריטי של הצבא הבריטי, שהיה מבנה לוגיסטיקה והחזקה של חיל האוויר המלכותי. היו פה כמה מבנים, כולל המבנה שאנחנו נמצאים בו, שנבנה ב-1947-48. היו כמה מבנים פה, מחנה שקראו לו מחנה א', המקום התחלק מחנה א', מחנה ב', מחנה ג', מחנה ד'. ומבנים גדולים שהם גדולים מאוד, ששם הצבא הבריטי החזיק את כל המחסנים שלו. כולל הקולנוע שנמצא כאן שחניתם מאחוריו, היה חדר האוכל של הקצינים, ולימים היה הקולנוע של ראש העין, המקום היחידי שבילו בו. אנחנו הגענו לירושלים, למקום שנקרא הר איתן. היה שם כפר, קראו לו חירבת אל-לוז, זאת אומרת חורבת השקדים, היו הרבה שקדים שם. גרנו שם באוהלים, היו גם מבנים של הערבים שם, חושות כאלה, ואבי מיד כמנהיג של הקבוצה, זיהו אותו אנשי הג'וינט, ואמרו לו, אתה עכשיו תבוא לירושלים, תעשה קורס, שבוע ימים תהיה הרבש, רכז ביטחון שוטף. בינתיים הוא עבד בסיטות אבנים.
צריך לבנות את מדינת ישראל, את ארץ ישראל. אמי באותה תקופה הייתה נשארת בבית, אבי נסע לירושלים והיה רבש, ואמא שלי בהיריון, הייתה לי גם אחות שנולדה, עלתה בגיל 8 חודשים מתימן, ואמא בהיריון כבר פעם שלישית, והיא צריכה ללדת. עכשיו אבי לא נמצא, אז היא אומרת להם, אני אתקדם בינתיים למחנה הצבאי, יש שם חיילות וזה, והיא הולכת ברגל לבד בתוך הקוצים והדרדרים, מגיעה למחנה הצבאי, יוצאות את החיילות אליה, רואות אותה, מה את עושה פה? אני צריכה ללדת. הזמינו לאמבולנס, אמבולנס הגיע, נכנסה לאמבולנס, והיא ילדה את אחותי השלישית, קוראים לה בקי, בתוך האמבולנס. כשאבא שלי בא, איפה רינה? אמרו לו, אני בבית חולים. זה חלק מהחוויות. הייתה לי עוד חוויה אחת קשה. כעבור חצי שנה שהייתי שם, היו מחממים מים בתוך פח של ריבה כזה. ואני ירדתי לעין כרם, עין כרם גרה אחותי, אחות של אמי. הם באו שנה לפני זה, הם עלו מעדן. ואני שיחקתי בפרימוס היה שם, המים החיים נשפכו עליי, ואני קיבלתי קביעה בבטני. אחרי שהיינו שם, אמרו לאבי, אנחנו בונים לכם עכשיו מושב, קוראים לו אבן ספיר. ממש למטה שם. בינתיים בפרצלציה הזאת של האדמות שהיו צריכים לתת למושב, חילקו. יש פה בראש העין בחור שקוראים לו איתן כבל, הוא קרוב משפחה שלי, כן. הם קיבלו את האזור של בית חולים הדסה, היה חלק מהחלק שלהם הם צריכים לקבל. התחילו לבנות את המקום, כעבור חודשיים בערך, ירדו מסתננים מכיוון בתיר, מה שהיום ביתר עילית, ירדו לגנוב, היה שם שומר, הרגו אותו, והמשיכו הלאה. הם באו מכפר שקוראים להם וולג'ה, כפר וולג'ה קראו לו. כמובן הייתה שם פחד גדול מאוד והתמרמרות וכדומה. כעבור חודש ימים, עוד פעם הרגו עוד אחד, לאותה משפחה. משפחת חזון, היו איתנו שם. אמרו המשפחות לאבי, אנחנו לא נשארים פה. זה מושב דמים, במושב דמים לא נשארים. על הפסוק שאומר, ועשית מעקה לגגיך, פן יפול הנופל ממנו, ולא תביא דמים בביתך. חייב לעשות מעקה. אנחנו עוזבים. אבי הזמין מסעיות באוטובוסים, ונסעו לראש העין. הגיעו לראש העין, הם כבר היו מאוחרים, לא היה להם מקום. אמרו להם, בינתיים אתם תלכו, יש שם תחנת רכבת שם, איפה שמבצע אנטיפטרוס. ישבו שם, וכל פעם אבי היה עולה. אז כעבור שבועיים מצאו להם מקום, בנו להם אוהלים, הם גרו באוהלים, ואחר כך גרו בצריף, שעשוי מפח, לוהט, ואחר כך אוהל 11 משופר שעשו לו ריצוף של בלטות 40x40, והשתפר המצב שלנו שם, כן? ואחר כך העבירו אותו למבנה. מבנה כזה, כמו המבנה הזה, שגרו בו 3 משפחות. שם גרנו שם. קראו לזה מחנה הדסה. בהדסה הייתה מיילדת שקראו לה, לא זוכרת שום. אישה נפלאה. היא ילדה את הנשים שם. והיה בחירות.
1955. אבי כבר כמובן התפרסם פה, ופה בראש העין. ראש העין היא מיקרו-קוסמוס של תימן. כי הגיעו אליה כל התימנים מכל הערים ומכל הכפרים. שרבים ובזנים וחבנים, כל מיני, לא חשוב כרגע, ממילא אנשים לא יודעים, רק מי שמכיר את זה. היו בחירות קשות, ואבי נבחר, להיות ראש המועצה הראשון. לא היה לו חיים קלים פה. הייתה קואליציה, חברי המועצה היו 7 למיטב זיכרוני, עם 4 יש לך קואליציה ו3 באופוזיציה. אם אתה לא מסתדר איתם, ולא נותן להם עכשיו כרגע איזה תפקיד כזה או אחר, אז אחד עובר ואתה מדיחים אותך. ולכן היה שם, התופעה הזאת של ההדחות היו לא רק פה, גם בכל הארץ. עד שהיה, חוקקו חוק, קראו לזה חוק הקלנטריזם, היה איזה קלנטר אחד מירושלים, ואז אמרו, אי אפשר יותר להדיח ראש עיר, רק בבחירות. אבי נבחר, מלחמת סיני. אבא שלי היה לוחם בחטיבה 7. היה לו MG זה מקלע גדול מאוד כזה, כבד, 13 קילוגרם. הלך למלחמה, היה חודשיים שם. באחת הפעמים, אנחנו כבר גרנו פה. זאת אומרת, אנחנו, מהמבנה שדיברתי עליו, אבי פנה לסוכנות לפני המלחמה, ורכש את המבנה הזה מעמידר, וגרנו פה. זה לא היה דומה, היה פה רק מבנה מוערך, והוא הוסיף לזה עוד איזה חדר שירותים, כי לפני זה שירותים הם בחוץ, והמקלחת, וגרנו פה. באחת הפעמים שאבא שלי היה במלחמה, שאל אותו המ"פ שלו, תגידי, אתה נשוי? כן. כמה ילדים יש לך? אמר, 6. אנחנו 7, כי הבן שלי, אחי הצעיר, נולד יותר מאוחר. מה אתה עושה פה? אסור לך להיות כאן. לך הביתה. הגיע לכאן. אני זוכר שקיבלנו אותו. השער לא היה שער מתחוקן כזה, השער ברזל שאבי. הוא הגיע עם מעיל כזה ירוק כזה, אתם זוכרים את המעיל ירוק כזה לצמר. בא, וכאילו עכשיו הגיע המשיח. התנפלנו עליו, אנחנו הילדים יותר גדולים, והוא חזר לכאן והמשיך כמובן את תפקידיו. למעשה אבא שלי היה ראש מועצה און אוף וחבר מועצה עד 1982. זה בעצם היה המקצוע שלו? העיסוק שלו? הסכם פוליטי? אבא שלי, שכחתי להגיד לכם, שהוא היה מזכיר מפלגת העבודה. אבא שלי היה בן גוריוניסט מובהק, אוהד של בן גוריון, משהו מהסרטים. כן, באמת מאמין באמונה שלמה. אמר, דוד מלך ישראל הקים את ממלכת ישראל, דוד בן גוריון הקים את המדינה. ואפשר להגיד שבן גוריון היה מנהיג עצום וגדול, שאם הוא לא היה, לא הייתה קמה המדינה. הוא היחידי שהיה לו אומץ להגיד, תקום מדינה. היה לו גם האומץ להגיד, נקבל תוכנית החלוקה, שלשמחתנו הערבים לא קיבלו אותה. לימים אבי פרש, הקים עמותה, והעמותה הזאת הקים את מרכז יום לקשיש, שלימים הוא גם היה שם. על אמי אני רוצה לספר אנקדוטה אחת חשובה. אמי כמובן לא יודע קרוא וכתוב, כי בתימן לא לומדים. היהודים יודעים עברית, וקוראים עברית בלשון הקודש. יום אחד מגיע מכתב רשום לאבי. מגיע מכתב רשום. הדבר אומר לאמא שלי, צריכה לחתום. אמרתי לה, לחתום?
תביא את האצבע, שם לה כתם פה, וחתמה. עכשיו כן, וכיוון שאני הייתי הבן הגדול בבית, ועזרתי לה מאוד, היא משתפת אותי ואומרת לי, אני? אשתו של ראש המועצה הולכת ללמוד, הלכה ללמוד. היה פעם עיתון שקראו לו דבר לילדים, הלכה ללמוד, יום יום, הייתה חוזרת, כותבת וקוראה, מקריאה לנו סיפורים ושירים, ככה היא למדה. אמרה לי פעם אחת, אם אני הייתי פה עולה לארץ, הייתי פרופסור. הייתה אישה חכמה מאוד מאוד, עזרה להביא מאוד מאוד, הייתה מאחורי הקלעים. אנחנו ילדים, אין מתנ"ס, אין מועדון, שום דבר. פה באזור של הבניין הגבוה הזה שנמצא, קראו לזה מחנה א', היה שוק של ראש העין, של כל ראש העין היה שוק. אנשים, כמו בתימן, בנו להם איזה מבנה מסוים, אחד מוכר גרעינים, השני מוכר תבלינים, השלישי מתקן שעונים, ושם היה שוק, המרכז של ראש העין. עכשיו אני חוזר בבית הספר, אין מה לעשות, משחקים, הולכים בשוק. הכניסה ראש העין הייתה שם, קרובה מאוד, במרחק של כניסה אחת בלבד, במרחק של 200 מטר מפה היה כביש אחד, לכל אורכו מבנים בריטים, ויוצאים משם. היו מגיעים לראש העין כל מיני אנשים שבאים לראות את התופעה המעניינת הזו של תימנים, איך הם נראים, ומה הם עושים, ומה הם עובדים וכו'. היו גם סיפורי אגדות שיש פה איזה אחד שהוא, יש לו כוחות מיוחדים, ואישה יש לה כוחות מיוחדים, היו מגיעים למחנה א'. מי נמצא במחנה א'? אני כבר דיברתי קצת אנגלית, ומגיעים תיירים, דיסקסתי איתם באנגלית וגם בעברית, שואלים אותי, תגיד, יש פה איזה אישה שהיא פותחת זה? אמרתי, כן, לך מפה, סע עוד קצת זה, תגיע אליה. המבנה שלה קיים עד היום, הוא היום בית כנסת. מגיעים אליה, עכשיו אני נלוויתי כי הייתי סקרן. נלוויתי לאחד מהם, נכנסנו פנימה, יש בה אישה, לבושה, כמו ערביות ככה, כן? ויש לה צלחת כזו גדולה שעשויה מקש, ובתוך הצלחת הזאת יש אבנים. עכשיו היא שואלת מה הבעיה? הוא אומר, תשמע, יש לי בעיה, אישה וזה, לא הולך לי ענייני וזה, וסכסוכים, כל מיני סיפורים כאלה. היא אומרת, טוב, שמעתי, לקחת את האבנים, מפזרת אותם. עכשיו באופן טבעי, כשאתה מפזר את האבנים, אז יש 2 אבנים פה, 3 פה, 1 פה. היא אומרת לו, האבן הזאת, תראה פה 2 אבנים פה, אלה מסכסכות ביניכם. והוא מאמין, משלט לה והולך, הוא רוצה מהחיים. תעשה ככה, ככה, והוא הולך שלום בישראל. היה גם פה בית כנסת, קראו לו אלבום, שעלה מתימן, שמי שכתב אותה בתימן היה מקובל גדול מאוד, ואנשים היו מגיעים מכל הארץ התימנים להתפלל באלבום ולתרום לו. קראו לו אלבום, אלבום זה אסור לדבר בכלל. והסיפור מספר שכאשר הוא כתב את ספר התורה, הוא בכלל לא דיבר. והוא היה בית כנסת מאוד מאוד, ספר מאוד מאוד קדוש. הילדות שלנו הייתה ילדות בלתי רגילה. לא היה חזר לנו שום דבר. פעמיים בשנה הולכים פה בשוק, היה שם אחד מוכר בגדים, קונים בגדים לילדים, פעם בחגים, בראש השנה ובפסח. נעליים קונים נעליים במספר אחד יותר גדול, כי הרגל צריכה לגדול. וכשהנעל כזאת מתבלה, הולכים לסנדלר, והוא עושה לך בחלק הקדמי ובחלק האחורי, שם לך כזה ברזלים שיגידו לנעל שלא תתבלה. בכלל לא קיטנו, היה ברור גם, זה החיים, כולם אותו דבר.
הייתה לנו ילדות מאוד מאוד נעימה. בתוך החסר הזה לא הרגשנו שחסר שום דבר. אני בבית ספר יסודי, קראו לו זרם העובדים, לימים אוהל שלום, מנהל בית הספר שלי, סעדיה חובשי, זכרו לברכה, שהיה חתום על מגילת העצמאות. בין החותמים, כן. הייתי תלמיד טוב. אבי שלח אותי פעם אחת למורי, ללמוד קריאת תורה. הלכתי למורי פה בשכונה שלנו, היה קשוח כזה. מי שטועה, נותן לו מקל במקל לח כזה. אחרי יומיים שלושה חזרתי לאבי, אמרתי, אבא, זה לא מתאים לי. למה הוא צריך להרביץ? אמרת, לא הולך אליו, אני אלמד אותך אני. אבי היה בעל קורא, תוגע בשופר, חזר פה, בית הכנסת הזה, של עד הקולנוע. ולמדתי אצל אבי, ואני עד היום קורא בתורה. אני מתפלל כל יום, כל בוקר. אני לא דתי, אני נוסע בשבת בעוונותיה הרבים, אבל אני אדם מאמין ואדם מסורתי. כמו שאמרתי, נכנסתי לכיתה א' לבית ספר זרם העובדים, שהיה בית ספר מסורתי ממלכתי דתי, והיה לחץ מהמשפחה שאני צריך ללכת לאגודת ישראל, כי כולם אגודת ישראל. הלכתי לאגודת ישראל, נכנסתי לכיתה א', הייתי תלמיד טוב, ואני רואה שהם, מה שאני כבר יודע, ושחרתי, הם עוד לא יודעים. חוץ מזה לא אהבתי את המסגרת הדתית הזאת, אמרתי לאבי, אני לא רוצה להישאר שם. אבא באותו זמן ראש המועצה? אבי ראש המועצה, כן. אז אתה הבן של ראש המועצה. ככה קראו לי דרך אגב. ככה קראו לי כל הילדים, הבן של ראש המועצה. וכאלה אמרו, הבן של המועצה. סיימתי כיתה א' ועברתי לכיתה ג'. לא עליתי לכיתה ב'. כבר ידעתי קרוא וכתוב, והייתי תלמיד טוב, ואני בכיתה ג'. ואני בקושי בן 7. כי נכנסתי יותר מוקדם. עברתי לבית הספר, הייתה לנו תקופה מאוד מאוד יפה בבית הספר. המנהל שלנו, כמו שאמרתי קודם, היה סעדיה חובשי, שהיה לימים חבר כנסת, שבעצם היה חבר כנסת לפני זה, והיה חתום על מגילת העצמאות. וסיימתי את הלימודים בבית הספר, והלכתי לבית הספר התיכון, ואחר כך, כשסיימתי את הלימודים, הלכתי לבית ברל. בבית ברל למדתי בסמינר למורים. ליד בית ברל היה סמינר למורים למשפחות מסורתיות שהגיעו מכל הארץ. זאת אומרת שלפני הצבא הלכת לבית ברל. נכון. בבית ברל למדנו בסמינר קראו לו קלמניה, שזה היה שלוחה של בית ברל. בבית ברל עצמו למדו הלא דתיים נגיד, ובקלמניה מבנה יפה כזה בתוך הפרדסים, הגיעו תלמידים לכל הארץ, שהם בנים למשפחות מסורתיות, שההסתדרות רצתה שהם ילמדו למורים ויהיו מורים דתיים. למדנו שם, היו שנתיים בלתי רגילות. עבדנו גם בחקלאות, היו לי מורים יוצאים מן הכלל. היה לי מורה אחד שהיה מורה שלימד אותנו צפרות. היינו יוצאים באמצע היום, מסתובבים, מחפשים ציפורים, ועם המגדיר של הציפורים, מגדירים איזה ציפור זה היה. והייתה לנו מורה, והם משדה ורבורג ובצופית, שם ליד זה ממש. והייתה לנו מורה על חקלאות, יוצאת מן הכלל שלימדה אותנו על חקלאות. הייתה תקופה
מאוד מעניין, גם חברתית, כי זה ביחד. ולמדתי שם, סיימתי שם והתגייסתי לצבא. באיזה שנה אנחנו מתגייסים? 66, לפני מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים הייתי חייל. רגע, לאן אתה מתגייס? היה בצבא, הייתה מסגרת בצבא שנקראת הכנה למ"כים. לקחו כאלה שהם, יש להם השכלה גבוהה יותר, שלחו אותם לקורס מ"כים, כדי שילכו לקורס מ"כים מהר, וכדי שילכו אחר כך ישתלבו בצבא. הלכתי להכנה למ"כים, ומשם עברתי לגולני, והלכתי לקורצינים, והייתי בקורצינים, בבת אחד. איפה זה הכנה למ"כים? בכרמיאל? 906? כן, כן. לא, בזמנו זה היה בצריפין, עוד לא היה כרמיאל. יש לך איזו חוויה מיוחדת מהטירונות, או משהו ככה שזכור לך, איזה קאדר מיוחד? אין לי חוויות מיוחדות מקורס מ"כים, היה קורס לא קל, והיה קר מאוד בתקופה הזאת. ובתום קורס מ"כים, למעשה הגעתי אחר כך לקורצינים, בפרק זמן קצר, כי הייתי בהכנה למ"כים שבעצם קיצרה את משך הזמן. זה היה כזה, כמו זימון ישיר כזה. ואתה איש גולני באותו זמן? עוד לא. עוד לא. עוד לא. ואני מיועד. וקורס הקצינים שלנו התחיל בסירקין, ואחר כך עבר לבה"ד 1, מצפה רמון. היה שם רס"ר האגדי. קורס קצינים היה קורס מאוד מאוד יפה ומעניין, ובתום קורס הקצינים שובצתי, עברתי לגולני. הגעתי לגדוד 13 לגולני. כלומר, בתור מ"מ צעיר, גומר קורס קצינים לגולני. גולני. בעצם קצין חוץ, לא גדלת בגולני. לא הייתי חייל בגולני בתחילת הדרך. הגעתי לקצינים והשתלבתי מהר בגולני, מכיוון רוב החיילים בגולני היו באותה תקופה חיילים ששמעו גולני, לא הגיעו בכלל, ברחו בדרך. באמת בכל הארץ. הייתי מ"מ של מחלקה לוחמת. לפני זה הגעתי, לפני שהגעתי לגדוד, אז הגעתי לבח של גולני, בשרגא. המ"פ שלי היה מנדי, שלימים היה אלוף בצבא. אנחנו חברים עד היום, חברים במשפחות, נפגשים. אנחנו קראנו לו מנדלסון, לא היה קורא לי שלוימלה. והגעתי אליו לעמיעד. עמיעד זה קיבוץ בצפון, בדרך לקריית שמונה. המאהל נמצא בתוך סלעים קיקלופים כאלה. ואנחנו עושים טירונות. ועם החיילים שהיו בבח, אתה 3 חודשים בבח, ואיתם אתה עולה לגדוד. כך זאת הייתה המתכונת הזאת. המפקד שלנו בגולני אז בשרגא היה אורי סגי, קראו לו בזמנו אורי אייזנברג. עליתי לגדוד, הגדוד היה ברמת הגולן, המג"ד היה אמיר דרורי. כל אלה לימים אנחנו היינו ביחד אחר כך שגדלנו, משפחות ביחד וכו'. היה מג"ד באמת שזכור לנו כי הוא לא מדבר בכלל. איש שתקן, קשוח, והיה אמיץ לב. עכשיו בגולני, באופן כללי, החיים בגולני בנויים בצורה כזאת. יש לך
בערך חצי שנה, 5 חודשים אימונים, וחצי שנה תעסוקה מבצעית בקווים. אז פעם אחת בסיני, פעם אחת ברמת הגולן, פעם אחת בבקעת הירדן. הגעתי לפלוגה שקראו לה פלוגה א', המספר של הפלוגה א', גדוד 13. אחר כך הייתי סמג"ד ומג"ד ב-51, שאני אספר בהמשך. פלוגה א'. ואני אגיד באופן כללי שהוא מתאים לכל התקופות. מה עושים בקו ומה עושים באימונים. התקופה, צריך לזכור, אנחנו נמצאים עכשיו בעצם כבר ב-67. נמצאים ב-67, וכבר התחילו הפעולות של המחבלים. יאסר ערפאת, שהקים ב-64 את פתח, אז הם היו קצת, אחרי מלחמה, קצת לא ידעו מה לעשות מעצמם, מלחמת ששת כתב בהם קשות. שנה אחרי זה התחילו ההסתננויות שלהם, לאורך הגבול. הגבול הארוך שלנו שהוא בעצם מרמת הגולן, ואחר כך בקעת ירדן וגולני, ומתחלף עם הצנחנים כל כמה זמן. יושבים בקו במוצבים, בבוקר, יוצאים בבוקר מוקדם, פותחים את הציר, לפני שהציר פתוח, החקלאים לא יכולים לצאת לעבודה. כל הקיבוצים והמושבים לאורך כל הקו שם, אשדות יעקב ובבית יוסף המושב וכל כפר חיים, לא כפר חיים, מעוז חיים, כל המקומות האלה. והמושבים התימנים שהדתיים שם, טירת צבי ואחרים. ואנחנו במוצבים. יוצאים בבוקר, פותחים קו, חוזרים חזרה למוצב, שומרים את המוצב, שומרים את המוצב כדי שלא יתקפו אותנו. והמחבלים יורים. ויורים גם על המושבים, ויורים גם על היישובים, ובית שאן מופגזת כל הזמן. ומי שנוסע על הכביש של בית שאן, בעצם נוסע, ולאורך כל הכביש, הגשרים האלה, גשרונים, זה מחסה למקרה שמתחיל לירות. יורים ארטילריה, וגם הירדנים ירדו עלינו, עזרו להם. הם ישבו בבקעת הירדן לאורך הגלעד ודרומה המואב וכו', ואנחנו ישבנו בצד שלנו. והחוויות שלנו והפעילות שלנו בתעסוקה מבצעית, מדי פעם יוצאים, עושים מערבים על הירדן, כדי לקבל אותם כשהם מגיעים, ועושים מערבים חודרים פנימה. זה אגב, זה היה גם כשהייתי סמ"פ, כשהייתי מ"פ. זאת הייתה הפעילות. פעילות מבצעית אינטנסיבית, חשובה מאוד, כי בלעדינו ההתיישבות לא יכולה לעשות שום פעילות. כשהייתי מ"מ, באחת הפעמים שהייתי מ"מ, ישבתי במוצב שנקרא סלרי. זה מוצב שנמצא על הגבול בין פיקוד מרכז לבין פיקוד צפון. מי שאחראי על זה החטיבה שישבה בצמח. יום צמח יש שם מרכז אזורי. מרכז אזורי, ויש אקדמיה שם, בית ספר לנדסאים, שאני אפגוש אותם כשאני אהיה אזרח אחר כך שם. והמג"ד מופיע, אומר לנו, תקשיבו, יש ידיעות מודיעיניות, שם חבלים אמורים לתקוף מוצב שנמצא בקו התפר, או בין פיקוד מרכז לפיקוד צפון, או בתפר בין החטיבה צמח לבין החטיבה שישבה ברמת הגולן. שם זה גם כן יש שם אין יציאות. אני לא יצאתי הביתה חודש וחצי. כמובן בימי שישי היינו הולכים להתקלח
בטירת צבי, היישובים שם, המושבים, הקיבוצים הדתיים היו ממש נפלאים. היו מביאים לנו דגים ואוכל, ולא יצאנו. כל בוקר יש כוננות עם שחר. כוננות עם שחר לא משחקים, יורים. כן, בבוקר, אנחנו לא ישנו באותה תקופה לא ישנו בתוך האוכלים, ישנו בתוך השפניות. שפנית זה שפנית שנמצאת צמודה לעמדה. עם בגדים, קורה משהו, ישר לעמדה. חיים קשים, אבל מעניינים. ואנחנו כל בוקר קמים ויורים. אפרופו שמדברים מה קרה, למה לא כוננות עם שחר באוקטובר? כי בכלל אף אחד לא חשב שמישהו בכלל יעשה משהו. זה נגיד כשנגיע בבוא הזמן. בוקר אחד אני מקבל ידיעה שהמחבלים תקפו את המוצב שיושב על הגבול בין צמח לבין רמת הגולן. והצליחו לחדור, נהרגו לנו שם חיילים, אבל הרגו אותם. זה היה מאוד, פלוגה שלנו, פלוגה גיבל. אחר כך אנחנו, באחת הפעמים, היינו צריכים למקש, אני מדבר לך כמ"מ עכשיו, היינו צריכים למקש את המורדות הצפוניים שהולכים לכיוון אל-חמה, כדי שהם לא יעלו מלמטה של מפגש הגבולות שם. ואנחנו הולכים עם מגד ויורדים, והם זיהו אותנו, התחילו להפגיז אותנו במרגמות. אתה שוכב, מה אתה עושה עכשיו כרגע? נופל פגז פה, פגז פה, פגז פה, אמיתי. אז כמובן הגבנו למקורות הירי, ועוד סיפור אחד שאני זוכר עם אמיר, שהייתה חדירה של מחבלים, ועשינו מרדף. ובמרדף, אמיר יושב עומד על הזחלם, יורים כל הכיוונים, והוא ממשיך לעמוד. הוא לא יודע מה זה פחד בכלל. והיה דוגמה אישית, באמת, ויוצאת מן הכלל. זו התקופה של מ"מ, ירדנו לסיני, ובסיני הייתה מלחמת התשה, היינו בהתחלה באזור הגממר הגדול, שם ישבנו, והתחילה הבנייה של המוצבים. כבר נהייתי סמ"פ של פלוגה א', מ"פ קראו מלמודי, ובונים את המוצבים. בונים מוצבים, הייתה הפסקת אש בבניית המוצבים, בונים מוצבים, וגם כן תקופה לא פשוטה, חיל ההנדסה עבד שם ימים ולילות, בנינו את הגביונים. גביונים זה רשת כזאת שבתוכה שמים סלעים כדי שיחזיקו את עודפי האפר שלא ייפלו. ולפני זה, לפני הפסקת האש, אנחנו יושבים במוצבים, וכל מי שמרים את ראשו, והם היו יורים עלינו גם מרגמות, הם היו רואים את הג'יפים שמגיעים, או הזחלמים שמגיעים מרחוק, ואלה שמגיעים למוצב יורים עליהם. היה צריך לרוץ מהר מאוד, ישר להיכנס לתוך השפניות. הם שמו גם מערב פעם אחת, ב-26 באוקטובר, עד כמה שאני זוכר, לחטיבת צנחנים, הרגו שם כמה חבר'ה מהצנחנים. לימים אחד החיילים שנהרג, אחד החיילים שנהרג היה איתי בסמינר למורים, בקלמניה. משפחת כהן ממושב פרזון.
הייתה תקופה מאוד לא קלה. באחד הפעמים, אחד הקצינים שלי, אנחנו כדי לטפל בבעיה של היה להם תצפיות על האקליפטוסים. קופים, בנקרוא לזה. בדיוק, קופים. אז אנחנו החדרנו צינור בקוטר כזה בערך, דרך מתוך המוצב, מתחת לסוללה, והחדרנו אותו באופן כזה שהוא יוכל להיות מעבר לסוללה, ואז שמו רשת הסוואה, והוא היה יכול להיכנס, היה צופה ומכוון את הטנק, הטנקים היו יורים על החבר'ה האלה, וגם אנחנו במקלעים. באחת הפעמים, אחד הקצינים שלי, קצין בשם שחם, שנכנס לשם, הם כנראה הצליחו לעקוב אחרי הפעילות הזאת, והוא נורא ונהרג. קיבל כדור בראש ונהרג. בעצם זאת הייתה תופעה שבכל יום היו נהרג חייל אחד או שניים מהפעילות הזאת, והיו מודיעים ברדיו, וזה היה דבר של מהפכה. כדי לחזור הביתה, היינו נוסעים כאן בג'יפ איזה כמה שעות טובות, עד שהם מגיעים פעם בשבועיים, 3 שבועות הביתה, וכך חוזר חלילה. לפני שהסתיימה הפסקת האש, ישבתי במוצבים שונים, אז בפעם הזאת ישבנו במוצב שנקרא טמפו. ואז הודיעו לנו בקשר שמטוס מצרי שמגיע מכיוון פורט סעיד, מנמיך טוס, וברגע שהוא מנמיך טוס, אנחנו יכולים להפציץ אותנו. היינו נכנסים, יוצאים מתוך המוצב, מתוך השפניות, עולים לעמדות ויורים עליהם, ברובים, במקלעים. אנחנו ירינו עליו, הפלנו אותו. הפלנו את המטוס. זה היה כמובן, להפיל מטוס במקלע, זה לא העניין של מה בכך. מאוד קשה. ומודיעים לנו שהרמטכ"ל בא לבקר, אלוף הפיקוד בא לבקר, אלוף הפיקוד היה אריק שרון, אלוף הפיקוד בא בקבוקי שמפניה, והרמטכ"ל בא, שמדבר לאט. אתם זוכרים? ברלב, כן. ונתנו לנו שמפניה, שתינו שמפניה, ומפקד חיל האוויר, מוטי הוד, החליט לתת לנו צל"ש פלוגתי. הלכנו יחד עם המג"ד והמח"ט, המח"ט היה יהודה אשנפלד, שהוא בעצמו בילדותו היה בהונגריה שם, במחנה. אנחנו לימים כשגדלנו, הלכנו, נסענו כל הוותיקים של יונני, לשם הוא סיפר לנו סיפור חייו שם, איפה הוא גדל ומה היה שם. מאוד מאוד מרגש. בסוגריים יהודה גולן? יהודה גולן. שראיינו אותו גם לפרויקט הזה. הוא יהודה גולן, אשר קראו לו בזמנו, כן. והגענו לשם, לטקס, מוטי הוד, והוא נתן לנו את התעודה, תעודת הצל"ש, ובתעודה היה כתוב פסוק, אני חושב שזה מספר מיכה, אם תגביה כנשר ואם בין כוכבים שים קיניך, משם הורידך נאום אדוני. וכל החיילים קיבלו פרס, הלכו לצניחה, קורס צניחה שהיו באירוע הזה. כשסיימתי תפקידי בתפקיד מ"פ, יש לי גם חוויות מהתקופה שהיינו באימון קיץ, אימון חורף, סליחה. עשינו אימון קיץ ברמת הגולן, ואימון חורף בבקעת הירדן, בבקעה שם, בנבי מוסא, וכשירד שם גשם, אתה שוקע שם לחלוטין. כמובן, היו לנו בוחני פלוגות, ואחד מבוחני הפלוגות שהיה,
הלכנו ברגל מערבות יריחו, נגיד ככה פחות או יותר, עד מה שהיום קיבוץ אלמוג? לא, הרבה יותר רחוק. יש שם שני יישובים יהודים שם, שנמצאים שם. הלכנו ברגל, כל הלילה, עד שפשטנו שם על מקום שנקרא שייח עבד אל עזיז שם, שהיה מוצב ירדני. תקפנו אותו ונסוגונו, זה ככה היה אורח חיינו. כל אימון עושים פשיטה לאורך עשרות קילומטרים, תוקפים וחוזרים. ורצים כל הזמן. אני רץ בפלוגה שלי, שם לקראת עם הפלוגה, היה לי חייל בשם אושרי, ממושב ירחיב, והיה לו כושר פראי, הוא היה רץ כל הזמן, ורצים עם החגוב עם הנשק, 10 קילומטר, זה לא דבר פשוט. כשסיימתי להיות מ"פ, המג"ד שלי אורי אייזנברג אמר לי, תשמע, אני רוצה שהרץ שלך יהיה רץ שלי. אמרתי לו, אורי, שמור עליו, ביקר לי. לצערי הרב הוא לא שמר עליו. משהו, מה איך לעשות? הוא עבר לפלוגה, הוא עשה סיור ברמת הגולן יחד עם מ"פ מכפר סבא, מ"פ ג' שמעון יזרסקי, והם נכנסו לתוך שדה מוקשים, עלו על המוקש, נהרג שם מ"פ שנהג, ואחריו הקשר שמוליק אושרי, והמג"ד נפצע קשה מאוד, אורי נפצע קשה מאוד, והרץ שלו והקשר שלו שהיה מאחוריו, הם היו בחלק הימני של הג'יפ, הג'יפ עלה בצד שמאל, גם הניפוץ הרג את שני אלה שבצד שמאל ופצע קשה את אלה שבצד ימין, קטעו לו את הרגל. הייתה לוויה קשה מאוד. אני לצערי הרב הייתי בהרבה מאוד לוויות של חיילים שלי, של מפקדים שלי, של חברים שלי, כולל עכשיו ב7 באוקטובר, כשאני כראש עיר. הוא נקבר בכפר סבא. אני מספר כי החוויות של לוויות זה חוויות קשות, אבל זאת הייתה חוויה קשה במיוחד. כשהורידו את הארון לתוך הקבר, האבא שלו היה מושבני כזה, גזעי כזה, קשוח כזה, עם עיניים כחולות. תימני ממושב, קפץ לתוך הקבר. לקח איזה רבע שעה 20 דקות עד ששכינו אותו שיהיה על החזרה. חוויה קשה מאוד מאוד. כמובן שאמרתי על קשר עם המשפחה שלו הרבה מאוד, תקופה ארוכה מאוד. שמרתי קשר עם כל מיני חברים שלי שהיו פזורים בכל הארץ. היו לי חיילים בקריית שמונה, בכל הארץ, בקיצור, בכל היישובים. כמו שאמרתי, להיות חייל בגולני וגם מפקד. כיוון שזאת חטיבה שהיא לא חטיבה של מתנדבים, אלה כאלה שכופים עליהם ללכת לגולני, באותה תקופה כפו עליהם. אז ואתה אחר כך כמעט 3 שנים אחרי הטירונות, אתה חייל לוחם בפלוגה לוחמת. וכל פעם מגיעים חיילים חדשים. יש מאבק כל הזמן בין החיילים הצעירים לבין הוותיקים. הוותיקים צריכים שיהיה להם יותר תנאים כאלה ואחרים. בהקשר הזה, בגבעתי היה דבר דומה עכשיו לאחרונה, בין ותיקים למבוגרים. ויש כמובן מסורת שנבנית, שמבחינה בין החייל הוותיק לחייל הצעיר. הם מקבלים את החייל הצעיר בכל מיני
מעשים כאלה ואחרים שהיה צריך להתמודד איתם. ולכן מפקד, חייל קשה להיות, וגם מפקד, גם מ"מ וגם מ"פ. בצד זה שצריך להכין אותם למלחמה, צריך כל הזמן לעבוד על המוטיבציה שלהם, ויש להם חלקם בעיות בבית, כאלה ואחרות. ולכן כל מי שאומרים לו ללכת גולני, כבר מההתחלה, כבר מהטירונות, הוא יודע שהוא צריך לעשות מעשה כדי לא להישאר בטירונות. ואם הוא יעשה מעשה כזה אחר, יש סיכוי שיחזירו אותו חזרה למקום אחר. כשהייתי מ"פ בטירונות, רוצה לספר לכם שני סיפורים דמיוניים, מאלפים. יום אחד אני מקבל מהמ"מ שלי, אומר לי, יש פה חייל, הוא לא אוכל בכלל. הוא לא אוכל כבר יומיים. אז גם הוא לא אוכל. אבל שאלתי, דיברתם? כן. לא משתכנע. תביא אותו אליי. בא אליי. מסתכל עליו. הוא באמת לא נראה שיכול לשרוד בגולני. למה אתה לא אוכל? המפקד, המ"פ, אני לא אוכל את האוכל הזה. אני בבית אוכל דייסת מיזלי כל בוקר. עכשיו, לא ידעתי בזה דייסת מיזלי. עכשיו אני אוכל דייסת מיזלי כמעט כל בוקר שני. זה דברים טובים כאלה, אגוזים, שקדים וזה. אמרתי, בסדר. שאלתי את הקב"ן, אמר, יעזור שום דבר. שחררנו אותו. כמה ימים, כמה שבועות אחרי זה, אני מקבל ידיעה מהמ"מ, אומר לי, תשמע, יש פה חייל שהוא יושב כל הזמן וצד זבובים, מכניס אותם לתוך קופסת גפרורים, והולך לכניסה של המחנה. בכניסה של המחנה היה תותח כזה במלחמת ששת הימים, והוא עומד שם ומשחרר זבוב ואומר לזבוב, עכשיו אתה תטוס לרמת הגולן, אתה תתקוף שם. ככה הוא מדבר. אמרתי, אוקיי, בסדר. עכשיו אני יודע שהוא בריא ושלם, אין לו שום דבר. אמרתי לקב"ן, תשמע, שלח אותו, תאשפז אותו במזרע. במזרע על יד קיבוץ עברון, יש שם בית חולים לחולי נפש. שלח את החובש הפלוגתי יחד איתו. הלך איתו, החובש הפלוגתי. והוא התאשפז שם, והחובש התחיל לטפס עליו. הוא אומר, תשמע, אתה באמת בחור יפה, אתה ככה, אתה ככה, אתה ככה, שיגע לו את המוח. אמר, תחזיר אותי חזרה לפלוגה. חזר לפלוגה ונהיה חייל טוב מאוד. והיו כל מיני דברים, ככה ממש רק ככה בקליפת אגוז, שהיה צריך כל הזמן להתמודד עם, לעודד אותם ולחזק אותם כדי שיצליחו לסיים את הטירונות, ואחר כך עוד 3 שנים בגולני. והם היו חיילים אמיצים, לוחמים ולחת. בכל המלחמות. מלחמת יום הכיפורים, הייתה לי מחלקה שישבה ברמת הגולן. כשאני לצערי כבר הייתי במקום אחר, כפי שסיפרתי קודם. הייתי בבה"ד 1. במחלקה הזאת היה לה חייל, היה לה סמל, קוראים לו נחליאל, ומ"מ אחד שהיה בקורצינים שנהרג שם, שהוא בא מהצנחנים בהתנדבות. הוא הצליח לברוח בלילה ולהסתלק משם. זאת אומרת, חיים לא פשוטים, נגיד ככה. אני רוצה לספר על מלחמת יום הכיפורים. איפה תופסת אותך המלחמה? אני פה במרחק 30 מטר בבית כנסת, עם אבי והמתפללים. מגיע ג'יפ שהגיע אלינו הביתה. שאלתי מאיפה שלום? אמרה לו בבית כנסת. הוא בא לבית הכנסת, דפק בדלת, ואנשים מתפנים שם, אמר, איפה שלום? ואני יצאתי אליו.
אמר לי מלחמה, תחליף מדים, הייתי מציאות שלי פה, כבר היו דיבורים על המלחמה, החטיבה בהחלט בעצם עלתה בחיפזון, כששבוע לפני זה היא התאמנו בהכנות לקראת איזה אירוע כללי של החטיבה. היה כנס חטיבתי בפארק כן. בגני יהושע. היה צריך להיות כנס חטיבתי. אתה יודע, נכנסתי הביתה, לבשתי מדים, לקחתי את הנשק, ולאן הולכים? אתה בא למפקדת קצין צנחנים ראשי ברמלה. סגו, הגעתי לשם, המולת אלוהים שם. חיילים מכל המקומות, מכל הכיוונים, אני הייתי אז בבת אחד, פרקוד בת אחד, והודיעו שם שכל החיילים שהיו בבת אחד, או כל הקצינים של בת אחד, כל אחד הולך, חוזר ליחידה שלו. צנחנים, אמרתי, החטיבה שלי עלתה לרמת הגולן, כי כבר התחילו שמועות. אתה לא הולך לרמת הגולן, אתה לא עולה לחטיבה לרמת הגולן, אתה עכשיו טס מפה לסיני. אתה טס לסיני, כמובן, נפגשתי שם עם אני חושב שזה הסגן קצין חינוך. לא, זה לא היה קצר, אבל זה מישהו מטעמו, רב סרן, אומר, תשמע, נחתו בסיני 3 גדודי קומנדו. ואנחנו חייבים להגן על המקום. אתה יורד לסיני. לא עזרו כל הטענות שלי, שהחיילים שלי שם, והייתי עוד פחות ממ"פ, שנה אחרי מ"פ. אמרתי לו, החיילים שלי נמצאים בחרמון. אתה חייב לטוס לסיני. אתה אחרי מ"פ, יש לך ניסיון, יש שם מלחמה קשה מאוד. ותהיה מלחמה קשה מאוד שם. טסתי. הגעתי בלילה לאתור, היה שם שדה תעופה. ומשם נסעתי כמה שעות עד שהגעתי לבורודס. אור שחר אני מגיע לבורודס, יש ים, יפה מאוד שם. כי המחנה היה על הים עצמו. נכנסתי למפקד, קראו לו אביגדור, אמר לי, בדיוק הגעת בזמן, אתה היית צריך להיות קצין אג"ם שלי, אני לא צריך קצין אג"ם, אני צריך אותך כמ"פ, אקס מ"פ, אנחנו הולכים לקבל עכשיו פלוגת צנחנים, אתה מצטרף ללחימה יחד איתם, זו פלוגה צעירה, כי אמרו לו, צעירה ומ"פ צעיר, אני צריך אותך בניסיון שלך אחרי מ"פ, עם כל הפשיטות שעשית וכל החדירות שעשית בכל המקומות. אני חושב שלמחרת הגיעו 2 מסוקים, או כבר באחר הצהריים, הגיעו 2 מסוקים, קיבלנו גשש, חמזי הריידי, דרוזי, הוא היה גשש מאוד ותיק, ואנחנו היו צריכים לטוס עם המסוקים, זה היה דיונות של חול, לזהות עקבות, לרדת רחוק משם, ללכת על העקבות ולראות לאן הם הגיעו. עשינו את זה. יום שני, יום שלישי, הרגנו בהם הרבה מאוד וגם לקחנו שבויים. כי הם, למרבה הטמטום שלהם, סליחה על הביטוי, הטמטום בלתי רגיל, הם, כשהגענו וראינו אותם ותפסנו אותם, הם היו מצוידים בכף רגל ועד ראש, עם חגור, עם נשק, עם מסכות טבח, עם הכל מוכנים להתקפות טבח. אנחנו, כיוון שעבדנו יותר חכם, והיה לנו גם יכולת לטוס מעליהם, אז בכל פעם שזיהינו באיזה מקומות הם נמצאים, הם היו בדרך כלל במקומות יותר נמוכים, כי הסתתרו שם, ומשם רצו להתקדם לכיוון הבורודס. בכל פעם שסיימנו, חזרנו חזרה למחנה, קיבלנו, היה טיסה, איפה הם נמצאים,
ולמחרת חזרנו עוד פעם. ביום הרביעי, שזה יום רביעי, קמנו בבוקר, טסנו במסוקים, והגענו למקום, המרחקים היו כמה קילומטרים מהמחנה. נחתנו במקום מסוים כדי לא להיות, כי הם ירו על המסוקים. והתקדמנו למקום, תפסנו שטח שולט, התקדמנו ואיתרנו אותם ופתחנו להם, הם ראו את המסוקים, התחילו לירות, וכמובן הם כבר הבינו מה שאנחנו הולכים לעשות. ירו עלינו חזרה. המ"פ שלהם שכב לידי בצד שמאל, בצד ימין, והוא היה כזה נמרץ כזה, צעיר, אמיץ, לצערי הרב במקרה הזה אמיץ יתר על המידה, ואני אומר לו תוריד את הראש, הוא היה מתרומם כדי להסתכל, אני אומר לו תוריד את הראש, אתה תיפגע, הם יורים, אתה רואה שהם יורים בחזרה, יורים RPG, יורים במאגים, במקלעים, אחת הפעמים שהוא לא הוריד את הראש, הוא נהרג, הוא נפגע גם בראש וגם בחזה. החיילים קיבלו את זה קשה מאוד, המ"פ שלהם. כשסיימנו את העניין הזה, חזרנו חזרה יחד עם המ"פ למחנה, ואנחנו היינו כל פעם שחוזרים חזרה, ממלאים כמובן את המחסן מחדש. מתדריכים אותם, מה לא היה בסדר, מה היה בסדר. אנחנו מקבלים ידיעה שמטוס מצרי שהגיע מהכיוון הים להפציץ את המפקדה באבו רודס ואת החיילים שנמצאים שם. הוא טס מזרחה לתוך סיני, עשה חזרה כדי לתקוף אותנו ממזרח למערב. אנחנו רואים אותו. ממש, אתה רואה את הבניין הגבוה הזה, בגובה הזה של הבניין. הפיל פצצה אחת ראשונה, אנחנו היינו במבנים כאלה מוערכים, מבנה מוערך, עוד מבנה מוערך, המרחקים בין המבנים היה 5 מטר, 10 מטר. פצצה אחת שהוא הוריד אותה, היא פגעה בה קצת לפני, ועפה מעל המבנים לתוך הים. הפצצה השנייה כבר הייתה יותר מדויקת, והיא פגעה במבנה שהיה מאחוריי. אני הייתי במבנה קדימה, במבנה הזה מאחורה הייתה שם קבוצת חיילים, הייתה פלוגה, הייתה שם כיתת חיילים, צוות של חיילים, 15-20 חיילים, 15 חיילים היו שם. והמבנה הזה קרס לגמרי ונהרס לחלוטין. כל החיילים שהיו שם נהרגו. אני, שהייתי במבנה אחד קדימה, מההדף, עפתי באוויר. ונחתתי בתוך תעלת לחימה. אתה זוכר, תעלת הלחימה היו בנויות מבזלתים ופח זווית. למזלי, לא נחתי על הבזלתים כי הייתי משתפד שם, נפלתי לתוך תעלת לחימה. עכשיו אני המסלידות וכדומה, נפצעתי, וכשאני זוכר שהייתי שם למטה, מההלם של הפיצוץ וכדומה, היה שקט פתאום, אני מזיז את הרגליים ואת הידיים, ואני אומר, אני חי, אבל אני כולי מלא דם. הסרטתי בידיים, ברגליים, הראש שלי נוטף דם, והגב שלי, והכל, הכל. ואני שומע הוא אומר, חובש, בוא נהנה, חובש. הוא בא אליי, הסתכל עליי, אמר, תכינו את האמבולנס לפנות אותו. אני אומר לו, אתם לא מפנים אותי לשום אמבולנס. אני בסדר. הנה, אני עומד. שום דבר לא נשבר, תחבשו אותי ואני נשאר כאן. כבר התחיל לילה עכשיו, צריך לפנות את הפצועים, את ההרוגים מהמבנה הזה.
חפשו אותי בידיים ופה בראש ועניינים, ועבדנו שם עד שעה 4 בבוקר. פינינו את ההריסות עם טרקטורים וכדומה, והוצאנו את 15 החיילים האלה, לא הייתה להם אפילו טיפה דם. הם היו כולם באבק אחד שלהם, לבנים מהאבק של המבנה שהתפוצץ. זה היה מחזה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. פינינו אותם. אני המשכתי שם עוד כמה זמן. אחרי שהמלחמה כבר הסתיימה, המקום הראשון שנסעתי לקום, נסעתי לרמת הגולן, לחפש את החברים שלי. לא מצאתי אותם. הם כבר עברו את רמת הגולן, ונכנסו לתוך המובלעת. לתוך המובלעת, כן. חזרתי חזרה, והמקום הראשון שנסעתי אליו עם העוזי שלי, נסעתי לירושלים. כמו שנסעתי לירושלים בפעם הראשונה, אחרי מלחמת 6 הימים, הפעם הראשונה שחזרתי אחרי שהמלחמה הסתיימה, נסעתי קודם כל לכותל המערבי. עליתי לכותל המערבי והלכתי על הר הבית, עשיתי פעם נוספת שם. ירושלים, בלבנו כל הזמן, כמובן. החיילים שלנו והמפקדים נמצאים בלחימה בתוך סוריה, והשמועות מתחילות להגיע אליי, מי נהרג. המ"פ שהחליף אותי, הסמ"פ שהחליף אותי, והסמ"פ שלי נפצעו קשה, קיבלו כדור בראש, והסמ"פ שהחליף אותי היה צמח. כמה שנים היה בבית לוינשטיין. המ"פ השני שהחליף אותי נהרג. הוא נתפס על ידי הסורים ברמת הגולן, והם הרגו אותו, התעללו בגופה שלו ותלו את הגופה שלו בכניסה למוצב החרמון. המ"פ שהיה מקביל אליי בפלוגה ב', שחזר כמילואימניק, ירמיהו, נהרג. המ"פ של פלוגה ב' נהרג בעלייה לחרמון בגדוד 51. המ"פ של הסיירת נהרג. בקיצור, שכבת קצינים, חבריי, המג"ד של גדוד 17 נהרג. הסמח"ט שלנו נהרג. זה היה מאוד מאוד קשה. הייתה לי תחושה, כשאני מספר את זה אני אומר, לצערי הרב, אבל גם למזלי, יכול להיות שהייתי בין ההרוגים שם, אבל יכולתי להרג גם סיני, בהרבה... אבל היה לי תחושה מאוד מאוד קשה שלא הייתי שם. עם החיילים שלי, ועם החברים שלי, ועם הקצינים שלי, ועם המג"דים שנהרגו שם. אנחנו בגדוד 51 שלימים הייתי סמג"ד ומג"ד שם. נהרגו לנו שם 56 חיילים בעלייה. הייתה עלייה קשה. הסיפורים של חבריי שהם עלו בפעם השנייה עם המח"ט, הגיעו לעיכול הטנק שם ברחבל העליון, ולא ידעו שהמנוולים האלה עשו עבודה טובה, יצאו מתוך המוצב, כי המוצב, החרמון הפגיזו אותו. הם ירדו לגבעה שנקראת 1064, ועוד יותר למטה. אני מכיר את המקומות, כי לימים הייתי מח"ט החרמון, אז הייתי שם והם ירדו לשם והסתתרו מאחורי הסלעים, כל בולדר זה בגודל של השולחן הזה, והחיילים שם עולים, והעלייה היא קשה ומאומצת, פגעו בהם קשות מאוד. אבל בסוף כבשנו את חרמון ושמנו את הדגל.
הסתיימה המלחמה, ואני חוזר לשיבוץ. ואני מיועד להיות סמג"ד, כמו שמקובל. אז א', אין תפקיד סמג"ד. ב', אני הייתי פצוע, אמנם סביר. קוראים לי ואומרים, תשמע, אתה עכשיו הולך לתפקיד סודי. מה סודי? אתה עכשיו תטוס לטהרן, תיפגש עם מוסטפא ברזני, ותלך לאמן את המ"פים של הכורדים שנלחמים באותו זמן כבר נגד העיראקים. עכשיו העיראקים שלחו חטיבה ללחם נגדנו, אנחנו רוצים לטפל בהם. אז יש בן ברית שקוראים לו כורדים שעד היום הם בני ברית שלנו, שאגב חשבנו עכשיו זה וזה, ומי שתרפא את העניין זה נשיא טורקיה, שאמר לטראמפ בשום פנים ואופן לא יודע אם זה היה מצליח, אבל לפחות והכורדים יודעים לכם טוב מאוד. היינו צריכים לעשות להם קורס מ"פים, ללמד אותם איך עושים הערכת מצב, איך עושים תכנון של התקפה, איך מתכננים את ההגנה, איך מפעילים אש, ואיך מלווים את הכוחות שתחת אש. נסענו לשם, 3 קצינים, אחד מהם מבית השיטה. ועוד קצין אחד, מראשון לציון, כנען, לא יודע אם שמעת עליו, נפטר על היחמה. טסנו לשם בשמות אחרים, כיוון שאני הייתי מורה, אמרו אתה תהיה המורה, למדת להיות מורה, אתה מורה. נולדת בתל אביב, יש לך דרכון, השם שלך הוא שם צרפתי כזה. תכף אני אזכר להגיד לכם את השם צרפתי. כל כך לא התחברתי לשם כששכחתי את השם. טסנו, הגענו לטהרן. שיקנו אותנו במחנה צבאי של הצבא הפרסי, הצבא האיראני. וכעבור 2-3 אמרו, יש לכם ארוחת בוקר, תיפגשו עם מוסטפא ברזני. באמת, נפגשנו איתו. קצין המודיעין שלו גם כן היה ברזני, הבן שלו. וישבנו, אמרו לו מה צריכים לעשות, הסבירו לנו, היינו שם כמה ימים, ואחר כך משם נסענו בג'יפים, יצאנו מתוך איראן, עברנו לכיוון עיראק, לכורדיסטן. בדרך אנחנו עוברים, ויש התקפה עכשיו של הכורדים על העיראקים, ומי נותן להם סיוע באש? הפרסים, האיראנים. 155 שורר לתת להם סיוע, כי הם עכשיו כרגע נלחמים איתם. עשינו סיור קצר וחזרנו חזרה למחנה. במחנה הזה היו מ"פים שבאו מהשטח כורדים, והיו גם 3 קצינים איראנים שהצטרפו לזה. ולימדנו אותם. מה זה התקפה, מה זה הגנה. דיברנו אותם באנגלית ובערבית. אני שלטתי באנגלית וגם בערבית. לימדנו אותם. קליטה יוצאת מן הכלל. חבר'ה באו לוחמים, ואני אפילו זוכר אפילו קטעים שלמים בערבית, איך שלימדנו אותם עכשיו כרגע. איך השטח וכו'. למשל אומרים שטח, אל-חטבה היא המורתפעה, זאת אומרת הגבעה היא שולטת באש. היה שם, לפני שעזבנו טהרן, הגענו לאוקטובר, זה היה באוקטובר, היה, אתם יודעים שהשיעים באוקטובר יש להם הולכים בהמוניהם ברחובות ומכים את עצמם בברזלים ובשוטים ובחרבות לאות אבל על כך שהם לא הצילו את הנביא שלהם
הרי היה פיצול בין הסונה לבין השיעה. רוב העולם המוסלמי הוא סונה, בערך 80%. ו-20% ממנו זה שיעים, שמרוכזים בעיקר בטהרן, טהרן זה שיעי, מרביתם, בתימן, ובחלק מהמדינות הנפט האלה שנמצאים שם. והם אמרו לנו, עכשיו לא מסתובבים, ישבנו על המרפסת, ומתחתנו, בסדירה רחבה מאוד, צועדים אלפים של אנשים, בטופים, מכים את עצמם. אמרו, אם מישהו עכשיו תופסים מישהו שהוא לא מכוחותיהם, אז הוא נשאר שם. נזהרנו כמובן, וסיימנו את הקורס, קיבלנו צ'ופר. שלחו אותנו עם השב"כ הפרסי. השב"כ הפרסי האיראני, קוראים לו סובוג, זה השם שלו. היו לנו טרנזיט, ונסענו בטהרן 3 שבועות. היינו בכל הערים היפות. היינו במקנס, היינו מקנס במרוקו, היינו באספהאן, היינו בשירז, היינו בחמודן, איפה שקבור מרדכי ואסתר, היינו במשל, בכל המקומות. רק אנקדוטה קטנה שהיינו באספהאן. היינו באספהאן, האספהנים הם יש להם את השפה הכי קשה, הם אומרים, אספהוני, אני אספהוני. הלכנו ברחוב, יחד עם מי ששב"כ שליווה אותנו כל הזמן. בכל מקום שאתה נכנסת באיזה חנות כזו או אחרת, הייתה תמונה של השח הפרסי, יחד עם הבן שלו. שם הם פחדו מהשח הפרסי, פחד מוות. על אף שהשח ניסה להכניס להם כל מיני דברים שלמד מאיתנו, הוא לקח חיילות, לימד אותם, והם הלכו ולימדו את האנשים שם, זה בורים ועמי ארצות, חלקם. לימדו אותם את השפה וכו'. אנחנו הולכים ברחוב באספהאן, ומדברים איתנו בשקט בעברית. עברנו את הכניסה של איזו חנות כזאת שם עושים ריקועים. אנחנו שומעים מאחורינו מישהו שאומר, אתם יהודים? סבבנו, אומר, אני אספהוני. נכנסנו אליו, קנינו כמובן כל מיני פחים כאלה וזה, הבאתי כל מיני מפות כאלה וריקועים כאלה הביתה. זו הייתה החוויה שלי. חזרתי לארץ, בינתיים שיבצו אותי בקריה, במחלקת הדרכה עוד כמה חודשים, להיות ביחידה שעושה בקרת אימונים. רצה הגורל, ואני מבקר את גדוד של אורי, סגי, הוא היה מג"ד בגדוד, מג"ד 13. אני מבקר בביקורת אימונים, למטה, בקעת הירדן, פתאום התחילה להתלקח אש בזחלם. והמג"ד בצדק אומר, תתרחקו עכשיו כדי שלא יתפוצץ. אני מ"פ, בחור צעיר, רווק, עוד לא נשוי. אמרתי, סליחה רגע אחד, בוא נראה מה מקור האש. נכנסתי לתוך הזחלם, מצאנו את מקור האש וקילינו את האש. אמר לי, תגיד, אתה אידיוט? אמרתי, כן. לימים הוא היה מג"ד שלי, הוא היה לפני זה מג"ד שלי כשהייתי בבח גולני. הייתי בקצחר, שיבצו אותי, אתה הולך להיות עכשיו סמג"ד בגדוד 51. כפי שאמרתי, אני הולך לשיבוץ, קצחר אומר לי, אתה הולך להיות סמג"ד ב-51. ואמרתי, לזה חיכיתי. עליתי לחטיבה, המח"ט שלי היה בנימיני, שבא מהצנחנים, מקבל אותי, ושולח אותי לגדוד 51, היינו ברמת הגולן. המג"ד שלי יואב לוי, שהוא כבר נפטר, גם בנימיני כבר נפטר,
הרבה כאלה שנדבר עליהם כבר נפטרו. ואני סמג"ד. המג"ד שלי בהתחלה היה יואב, ואחר כך המג"ד שלי חידו, זכרו לברכה שנהרג בלבנון. עם יואב הייתה תקופה יחסית קצרה. ואחר כך הייתי סמג"ד חידו. חידו היה מג"ד כלבבי, בן אדם ישר, אמיץ, בלי פוזות, בלי כלום. אנחנו שנינו היו הולכים בלי דרגות בגדוד. כל פעם המח"ט אומר, שים דרגות. אתה נראה כמו חייל, גם ככה, הם תראו את התמונות שלי, נראה כמו עכשיו כרגע, שזה התגייסתי, לא, זה אתה. ואנחנו ישנים באותו אוהל. אימון קיץ, או אימון חורף. בבוקר מוקדם, בלילה גומרים תרגיל, חוזרים חזרה, דרך המושבים של בקעת הירדן, נופלים על שדה של מלפפונים ובצל. מה עושים? אוכלים בצל מלפפונים. ומגיעים לאוהל, ישנים בבוקר, בלילה, בבוקר קמים לאימון. אימון קיץ, אימון חורף, תעסוקה מבצעית. באחד האימונים שהיינו ברמת הגולן, ברמת הגולן שכבשנו, הייתה ההגנה של הסורים הייתה בתוך פיתות. פיתה סורית קראו לה, פיתה סורית כזאת. ואנחנו אחרי מלחמת יום הכיפורים מתאמנים בפיתות. כי אנחנו יודעים שבצד השני יש פיתות ויש מכשול רציני מאוד. מתאמנים בפיתות. עכשיו, באחת הפעמים, אנחנו נערכים לקראת התרגיל בתל שקוראים לו תל יוסיפון. יש תל שיפון, תל יוסיפון. עכשיו לטפס לתל הזה, חתיכת סיפור לא פשוט. עכשיו אני במסגרת הסמג"ד הקרבי עם כושר, היה לי כושר פראי, גם אני וגם המג"ד. לקחתי את הצפה, יש צפה כזה שהוא פורץ שדה מוקשים. קוראים לו צפה חיר, די כבד. אני אומר למג"ד, אני עולה מהצפה. עליתי מהצפה, עד למעלה, כן. והתאמנו, הפיתה, עם הטנקים, ועם הנגמשים, ועם כל מה שרק אתה יכול רק לדמיין לעצמך. ואחר כך יורדים לקו, עושים קו, מחליפים את הצנחנים. ההחלפות בקו עם הצנחנים, גם כשהייתי סמג"ד וגם כשהייתי מג"ד, זה סיפור לא פשוט. כי הצנחנים מגיעים ואנחנו פריקים של הקסדות שלהם. למה היה להם קסדות כאלה עם בפנים ריפוד, והקסדות מגיעות לכאן. אנחנו היה לנו קסדות כאלה גדולות. חוץ מזה היו כאלה בינינו שהיו גונבים את הנעליים שלהם וצובעים אותם בצבע שחור. נעליים נוחות כאלה עם גומי למטה. ספור. ספור. זה סוג כזה של דבר כזה. אז ההחלפות בקו עם הצנחנים היו החלפות לא כל כך פשוטות. גם היינו עושים מעשים שהיום, מה שאני אומר לך גם בתקופה שהייתי מג"ד. קצת פחות אבל, ככה התקדמנו. מחליפים בקו, נכנסים למוצב. עכשיו אנחנו יודעים כולנו שבתום התעסוקה יורדים לאימון. מה צריך באימון? צריך דלק וצריך תחמושת של מג. החיילים שמגיעים למוצב נכנסים לעמדה, יש קופסאות של מג. פותחים את הקופסה, אין שרשרת בפנים. כי לקחנו להם את התחמושת. אז הם ידעו עכשיו כרגע מודיעים לאוגדה, רבותיי, תכינו לנו בבקשה, כי אנחנו בטוחים שבחלק מהמוצבים אין תחמושת. ודלק,
משאית מעמיסה דלק על את החביות של הדלק, מורידים אותם לחלוץ שנמצא כבר, ויש לנו כבר חלוץ שמתכונן לקבל אותנו לקראת האימונים. זה היה חלק המעשים שלא צריך לעשות. כן, ברור. אם זה היה קורה היום זה היה קשה מאוד. ויורדים לאימון, מגיעים לאימון, מתאמנים אימון כיתה, אימון מחלקה, אימון פלוגה, בוחן פלוגה, אימון גדודי, אימון חטיבתי. אימון חטיבתי נמשך הרבה מאוד זמן, כמעט שבוע ימים, אימון חטיבתי. ואני סמג"ד של חידו. והערכתי אותו ואהבתי אותו, אהבת נפש. כשהוא נהרג היה לי באמת חלק מהחוויות של אלה שנהרגים, נהרגו לא מעט, כפי שאמרתי קודם, לצערי הרב, אבל יש כאלה שכשהם נהרגים, אז זה בהחלט יוצא לך איזה צלקת מאוד מאוד קשה. וסיימתי להיות סמג"ד. אפשר לספר סיפורים הרבה, אבל נסתפק בזה. וסיימתי להיות סמג"ד. עכשיו, סמג"ד הולך לפום. הולך לפום. במסגרת הקידום שלו הולך לפום. חוויות ותחושות. עכשיו אני רגיל כל מה שאני נמצא כל השנים, אבק וחול וסלעים. אני מגיע לפום, נכנס לפום, מבנים, דשא, משהו, כמו בית מלון כזה. ואני חניך בפום. ולומדים מחדש, עכשיו כמובן, עוד אף פעם לא למדנו בקורס מ"פים, אז לומדים התקפה, הגנה, כל מה שקשור, תורת הקרב, תורת ההגנה. ויש לנו מדריכים שונים, מדריכים לחי"ר, מדריכים לארטילריה, מדריכים לשריון, והייתה בהחלט, הייתה שנה מאוד מאוד מעניינת. גם עשינו שם חצי תואר אקדמי. כדי שנסיים תואר אקדמי, אז עשינו חצי תואר אקדמי שם, ולמדנו פעם אחת בשבוע באוניברסיטה העברית, באוניברסיטת תל אביב. אמרו, אתם לומדים היסטוריה צבאית. למד היסטוריה צבאית. וסיימנו. וכשסיימנו, אני עכשיו צריך לעזור חזרה להיות משובץ מחדש. חיינו הם תפקיד שיבוץ. תפקיד שיבוץ. חזרתי לחטיבה. עכשיו, עד תפקיד מג"ד, יש עוד זמן. מה עושים בינתיים? אמרו לי, אתה הולך עכשיו להיות קצין אג"ם של חטיבת צנחנים. 525. אמרתי, אני צנחנים? כן, צנחנים, למה לא? תראי, באמת התנסות מאוד מעניינת, זו חטיבה מעולה של אנשי מילואים מכל הקיבוצים. המח"ט שלהם קראו לו דובי הלמן, שלימים היה ראש מועצה אזורית אילות שם, שהוא גם הוא בעצמו עלה על מוקש. ומג"ד אחד יופה, במשפחת יופה, ומג"ד בבית השיטה או בית אלפא, לא זוכר כרגע. ואני קצין אג"ם. עושים אימונים, עושים תעסוקה. אנחנו מגיעים עכשיו ל-78. ב-78... רגע, לפני 78, כן. אנחנו ב-76, מבצע אנטבה. כן, סליחה, נכון, מבצע אנטבה. מבצע אנטבה, כפי שכולנו זוכרים, כשהייתה החטיפה, לכולנו הייתה מועקה איומה. כפי שאמרת, לפני שנלך לאנטבה, אז בתפקיד סמג"ד, כמו שבתפקיד מ"פ, חוץ מהאימונים, עשינו פעילות מבצעית כל הזמן, פשיטות,
כסמג"ד היו פשיטות בלבנון, כמ"פ הרבה מאוד פשיטות בקעת הירדן. למה בקעת הירדן? זה חשוב להיסטוריה להזכיר את זה. כי בספטמבר 2000, כשחוסיין הבין שהמחבלים שנמצאים אצלו שם, במחנות הפליטים, עושים לו צרות, וכתוצאה מזה ישראל יורה ומשמידה והורגת וכדומה, אמר להם, רבותיי, תפסיקו. לא רצו להפסיק, שלח חיילים לכל מחנות הפליטים, הרגו 5,000 פלסטינים, וכל המפקדה שלהם ברחה לאן? לאן? לבנון. שם אנחנו מקבלים אותם מעתה ואילך, כל הצרות באות מלבנון. אנחנו כולנו שמענו על החטיפה של המטוס. חזרנו לאנטבה. כן, שמענו. צריך להזכיר בשביל ההבנה של ההשתלשלות של נושא חטיפות המטוסים, שחטיפת המטוס הראשון הייתה ב-1968, המטוס הראשון שנחטף. ואחר כך היה סבנה, כי בעצם ארגון המחבלים יודע, המחבלים יודעים, הטרוריסטים יודעים, שנשמת אפו של הטרור כדי שיתקיים ויתפרסם זה פרסום, ואין פרסום יותר טוב מאשר חטיפת מטוסים. לכן הם המשיכו בזה והגענו לאנטבה, מטוס שנחת ביוון בטיסה, היה צריך להגיע לארץ, ושם השתלטו עליו מחבלים. אני לא הולך לספר את כל הסיפור הזה כי זה מישהו אחר יספר, אבל בגרעין של העניין. לתוך המטוס הזה עלו כמה מחבלים, ביניהם גם מחבלת אחת שבסוף התברר לנו שהיא גרמניה מנובלת וארורה. וחטפו את המטוס. ובדרך רצו לדעת, דיברו עם כמה מדינות איפה לנחות. המדינות לא כל כך התלהבו לנחות אצלם, כי ידעו שיש לזה משמעויות. ומי שהתנדב, אידי ימין דדה, הצנחן הגיבור, אספר לכם אנקדוטה על הצליחה שלו בסוף. וכולנו זוכרים את התחושה הקשה שהייתה גם בציבור וגם בצבא, וכולנו אומרים, בצבא, מה עושים? והמטה הכללי כמובן כל הזמן בצורה אינטנסיבית, לחפש דרכים, לתכנן איך עושים את זה. בכל זאת, זה אלפי קילומטרים, זה לא עכשיו מעבר לגבול. ואתה בעצם תוקף מדינה בתוך המדינה שלה. יש לזה משמעויות בינלאומיות. ואם חלילה יקרה משהו, מה יקרה עם החילוץ? אני, יום חמישי בבוקר, לא, שישי בבוקר, 4 בבוקר, אני מקבל טלפון מהמח"ט, אורי סגי. אני ישן באוהל, אנחנו נמצאים באימון ברמת הגולן. אומר לי, שלום, התעוררת? אמרתי, כן, אני ער. מה קרה? אני אומר, מה קרה? אומר, תיסע לפתח תקווה. אמרתי, בסדר. אני ביקשתי, בינתיים שאלתי איפה המג"ד, אמרו המג"ד לא נמצא. המג"ד כבר בלילה, כבר הוא לא אמר לי, אסור היה להגיד שום דבר. הוא כבר בלילה אמרו לו תגיע לפתח תקווה. עכשיו אני נוסע לפתח תקווה, מה זה פתח תקווה? מה יש פתח תקווה? אני נזכר שפתח תקווה זה סירקין. עכשיו אני גם מכיר את סירקין. והמג"ד לא נמצא. לא רוצה להגיד איפה המג"ד. הבנתי. בדרך, אני בתוך הלב שלי ככה מפרפר. יכול להיות שיש מבצע. סוף סוף. אם קוראים לי, אני משתתף במבצע. זה בשבילי היה באמת מגיעים לשם. אני מגיע לסירקין, לעומת אלוהים שם. מה שם? חיילים מכל היחידות, מפקדים, אני כבר רואה את כל המפקדים הבכירים. אני רואה את
קצחר, ואני רואה את זה, ואני רואה את היה אז ראש אגף מבצעים של במטכ"ל, היה מח"ט שלנו, קוטי אדם, ואני רואה את מופז, ואני רואה הרבה, ואני רואה את אורי שגיא, ואני רואה את המג"ד, ואני רואה את דן שומרון, הבנו את העניין. המח"ט אוסף אותנו, אורי שגיא, ההחלטה הייתה שמי שיבצע את הפעולה כמובן סיירת מטכ"ל, ותהיה נבחרת מהצנחנים ונבחרת מגולני. אז בחרו אותנו נבחרת מגולני, כמה חיילים מהסיירת שלנו, מפקד הסיירת, וצרפו אליו קבוצה של קצינים, שני סמג"דים זה, אני והסמג"ד של 51, של 13, סליחה, שראיינת אותו, ועוד כמה קצינים, חבר'ה טובים, בקיצור. ומתחילים, המג"ד, המח"ט אומר, תראו, ככה וככה וככה, מספר לנו סיפור המעשה, צריכים להתכונן, ומחלקים לכל יחידה את המשימות שלה, ומתחילים ללכת, לפרוט כפרטים, ולהתאמן. במה מתאמנים? אנחנו מתאמנים בעלייה וירידה מהירה מהמסוק הגנה, כבר בערב עכשיו כרגע. עלייה וירידה, משהו יותר מהר מההרקולס. כשהוא נוחת צריך לרד מהר, ולא רד מהר. ויום שישי עוד פעם, קבוצת פקודות, הגענו לערב, ערב שבת, אני גר פה בראש העין. אני אומר לאורי, למג"ד, אורי, תשמע, אתה יודע שאני גר בראש העין. אני הולך לעשות ערב שבת עם ההורים שלי ואני אחזור חזרה. הוא אומר לי, אני פטור, במילים אחרות במילים שלו, אני פטור, הוא אומר שאסור לדבר. ודאי שאסור לדבר. אני אספר להם סיפורים. באתי לכאן עם האפוד והחגור שלי, הכנסתי פה, איפה שהפינת האוכל עכשיו, זה עוד לא הייתה המרפסת הזאת, היה שם חדר. פינת האוכל והחדר הסלון. כל המשפחה שלי יושבת, אנחנו 7 אחים. 5 אחיות ו2 אחים. אבא שלי ואמא שלי, ואוכלים, וכהרגלנו אנחנו שיר שבת, והכל בסדר גמור. ואבא שלי, אני רואה את אבא שלי. אבא שלי היה איש מיוחד במינו. הוא היה כזה, אתה יודע, ראיתי שהוא מהורהר. אחר כך הוא אמר לי, אני ידעתי שאתה בטח, שקורה משהו. חזרתי חזרה. בבוקר המשכנו בתדרוכים וכולי, וטסנו, בינתיים היה משא ומתן עם המדינות האפריקאיות לגבי נחיתה לצורך תדלוק. וקניה הייתה, כן? הם בהתחלה לא רצו. אז זה כמובן המוסד השפיע עליהם ודיבר איתם, והרבה כסף, הרבה, כן. והגענו טסנו לשרם א-שייח, שם היה תדריך האחרון של יוני נתניהו, הוא לא היה בפאתוס כמו יורם גאון, בנאום לאומה וכדומה. היה תדריך מקצועי, צה"לי. אנחנו לא אומרים עכשיו כל מיני מילים, אבל לא, זה חשוב וכו' וכו'. חיכינו לילה וטסנו. אנחנו היינו במטוס השלישי או הרביעי. המטוס שלנו היה מטוס שקיפלו את כל אתם הייתם פעם בזה? אז השורות הן שורות כאלה לכל האורך. פירקו את הכל, השאירו רק בקדמת המטוס כמה מיטות על קומות. אנחנו היינו אמורים בעצם, ברגע שהם מקבלים אור ירוק שהמחבלים מחוסנים, מתעלמים מזה שממשיכים להיות שם לראות בכל מיני מקומות וזה, ואנחנו מביאים את החטופים, נוסעים להביא אותם, ואתם ברגל, מכניסים אותם פנימה וטסים. המטוס הראשון שהיה צריך לטוס ראשון זה אנחנו. אם כבר הם נמצאים, יש כבר הצלחה. ההצלחה זה קודם כל שהחטופים טסים חזרה.
טסנו לשם, הייתה טיסה מאוד מאוד קשה. קודם כל, אף אחד לא מדבר עם אף אחד. לא מדברים. לא מדברים. והמטוס טס, עלה וירד, היה צריך לעקוף כל מיני, בגלל המקמים, להתחמק מהמקמים שלאורך כל הדרך. נחתנו. קיבלנו אישור לנחות, ראינו את הבוזניקים, המטוס נחת, והמשיך הלאה, ועלה, יצא מהמסלול לרחבה הגדולה שם. עכשיו אנחנו ממתינים. יש ירי ויש אש. מחכים. אנחנו שומעים בקשר שחיסלו את המחבלים. קדימה. נסענו, חלקנו מאבטחים פעם מאבטחים, פעם אחת הולכים, מאבטחים את המטוס שלא יתקפו אותו, שלא יראו עליו, לראות אי אפשר לראות, לא יכול. וכל הזמן יש ירי, נוטבים בכדורים של הקלצ'ניקוב, הם ירוקים. יש נוטבים ירוקים ואדומים ויש ירי. היה שם חיל אוויר שבר לב אחר כך טיפל בהם. בר לב להשתתף במבצע. כשאתה אומר בר לב, זה עומר בר לב. כן, עומר בר לב, ודאי, כן. במופז היה לו 2 קומנדקרים כאלה או משהו כזה, והוא היה סובב לבודד את האזור. ומח"ט הצנחנים, המשימה שלו הייתה ללכת לטרמינל החדש. היה טרמינל ישן, טרמינל חדש. אגב, כשאנחנו רצינו לראות מפות, לא היה מפות. ולא היה לנו גם שום תצאות ושום תכנונים של הבתים. איפה הביאו? מהנדסים של סוריאל בונה. כן. ומפות ישנות משנות כן. נודע לנו אחר כך שחטיבת הצנחנים הלכה יותר רחוק לטרמינל החדש, ושם נתנו להם הוראה, יכול להיות שיש אזרחים, אסור לירות. ואז כשהפצוע שלנו ירד מהדקות, הוא קיבל כדור בצוואר. עכשיו אנחנו הולכים להביא את זה. מגיעים לעולם הגדול הזה, אתה רואה, זה שם באמת, איך האנשים שם מבוהלים, ילדים ונשים ורצים, והם רצים עכשיו מהמקום איפה שהיה הטרמינל, לא רחוק מאיתנו מטוס חנה. הם רצים וזה, יש רעש של הקרנף הזה, הוא מרעיש וחם, ואנחנו מביאים ועומדים. עכשיו אני אומר לעצמי, נו, מה קורה? דן שומרון נתן הוראה לקצין הקשר שלו, קראו לו מיירה, אמר לו, תספור אותם. לא להמריא לפני שסופרים שכולם נמצאים. סופרים. עכשיו, לא ידענו. היה שם קצת בלבול, לא ידעו בדיוק, חסר, לא חסר. סופרים עוד פעם, וזה לוקח זמן. עכשיו, אני אומר לעצמי, לעזאזל, אני עכשיו מדבר עם עצמי. עכשיו, מספיק שנוטב אחד ייכנס לתוך הזה, או איזה קליע, או איזה RPG. אני אעמוד פה עכשיו כרגע, שיפגע בי. באמת, אני אומר לכם עכשיו כמשהו בנימה אישית. בסוף, זהו, לטוס, לסגור, וטסנו. טסנו. במרבה חוסר המזל, עכשיו אני נכנס פנימה ואני עומד. אני עומד ליד זוג, בעל ואשתו ושני ילדים קטנים. אחד מהם קוראים לו בני, הוא אתמול בערב היה בטלוויזיה, סיפר על הסיפור שלו. עכשיו, האמא קוראים לה שרה. היא מתקרבת אליי, היא הייתה בהלם. היא לא הייתה המומה, היא הייתה בהלם. היא מתקרבת אליי ומלטפת לי את הפנים, ואומרת לי, זה אמיתי, אתה חייל של צה"ל? אני הייתי בלי דרגות. אמרתי, כן. הבעל שלה היה נווט בחיל אוויר. נווט או טכנאי, משהו כזה, הוא היה
מפוקס לגמרי. אמר לה, כן, אמרתי לך, זה חיים של הצל, את רואה? אנחנו כבר טסנו, אנחנו כבר לא שם. ואנחנו מדברים בינינו. והוא מספר לי שכשהתחיל הירי, הוא אמר לה, את תשכבי על ילד אחד ואני הילד השני. עכשיו היא שכבה על הילד הקטן של הבר מצווה, היה להם ילד גדול שלימים היה סגן מפקד יחידת 8200, אלוף משנה. ובני הזה שעכשיו הוא עכשיו איש עסקים, איש הייטק. היא שומעת אותו, אבא אומר, שומע אומר, שמע ישראל, אדוני, זה משפחה לא דתית בכלל. טסנו. המיזוג אוויר במטוס התקלקל, אין חימום. קור אימים. אתה יודע איזה קור יש במטוס? עכשיו, אין מה להתכסות. ציידו אותנו כל אחד בסמיכה שעשויה מנייר כסף. לקחנו את הסמיכה, לקחתי את החגור, פרסתי את החגור על הרצפה והתכסנו עם הסמיכה. הייתה נסיעה ארוכה מאוד, לא עצמנו עין בכלל, והתרגשות גדולה מאוד, נחתנו. נחתו בהתחלה בשדה התעופה, שם הורידו את האזרחים, והחיילים נשארו בתוך המטוס, ירדנו וחזרנו וכו'. שם קיבלו אותם יצחק רבין ואחרים, ואחר כך המטוס המשיך ונסע לבאחה 27. הגענו לבאחה 27, ירדנו בבאחה 27, אמרו יש לנו הפתעה בשבילכם. מה ההפתעה? כל יחידה הולכת לבית מלון, ארוחת צהריים, ואחר כך חוזרים חזרה. אנחנו, שלחו אותנו לירושלים, לבית מלון דיפלומט. עכשיו השגרירות נמצאת שם. הגענו לשם באוטובוס, איזה קבלת פנים. היה שם סמינר למורים דתיים, של לא חרדים, דתיים. אמרו להם, מה זה, קיבלו אותנו שירה, עם ספרי תורה ועניינים, באמת, קבלת פנים חמה ביותר, הייתה התרגשות עצומה, אתם מתארים לעצמכם. אכלנו, חזרנו חזרה, פה זה עכשיו זה סיפור מהחיים. חזרנו חזרה, עכשיו כל אחד התפזר ביחידה שלו. אני יוצא עכשיו מהשדה, אני הלכתי למקום שהנהג שלי היה שם, אין נהג. היה לי אוטו כזה מההגה הזה. רנו, כן. איפה נהג? עכשיו, אין פלאפון, כלום. ואני נשארתי לבד. עשיתי, הלכתי ברגל, מתוך באחה 27, לכביש שהולך לכיוון סירקין, עצרתי טרמפ, ונסעתי הביתה, באתי לפה. עם האיפה למנשי מקום. הארך התברר שהנהג שלי, ברדיו הודיעו, תוך כדי המבצע, שקצין בדרגת רב סרן נהרג, הם טעו. לא אמרו סגן אלוף פרנק. אז הוא שמע רב סרן וזה, ובטח המפקד שלי, עשה לקריה, לברר קשר אליי. ההחלטה לשחרר את השבויים נובעת מתוך הידיעה והאמירה חד משמעית שכל יהודי באשר הוא יהודי או ישראלי יש מדינה והיא תחלץ אותו. ההחלטה לעשות את המבצע באנטבה עם כל הקשיים והסיכונים לא לחזור, כי אם לא חוזרים זה תקרית איומה ובינלאומית, נובעת מהאמונה שיש לנו חיילים מצוינים ושאין מציאות אחרת שלא נשחרר אותם. שלום, אני רוצה להודות לך על הדברים עד כאן,
שמענו קצת על תימן, על העלייה לארץ, על הילדות, הגיוס לצבא, המסלול הצבאי שלך, וסיימנו את הפרק הזה במבצע אנטבה. המשך הסיפור בפרק הבא. תודה רבה. תודה רבה לכם.